וזה מכונית. מה זה? זה ביטוח לא. מכוניות שמתפוצצות. ביטוחים הולכים לחגוג. זה כמו פופקורן, זה נשמע, אלוהים. אבל נראה לי קראו לך. נראה לי מוטי. שמעתי קובי. יואו, אנשים בבעלה שם. תראה, גם ליד הים יש שם, נפל כנראה בשטח פתוח. זה מזמן, זה עוד לא חיבו את זה. גם פה, 2, תמי. פה, אחרי הבילות. איפה? לא, זה לא זה. לא, זה לא אמיתי. והם ממשיכים לראות.